אחרי פתיחת עונה לוהטת במיוחד, התברר כי הכתום של יוסי אבוקסיס ובני יהודה דהוי למדי, ומאז הניצחון במחזור הראשון על הירוקים, והתוצאה המרשימה מול זנית, בבני יהודה מתקשים, וכבר נמצאים בחלק התחתון של הטבלת. הרעננים מגיעים למושבה לאחר שספגו את הפסדם הרביעי ברציפות והראשון תחת גיא לוי. אבל אולי כבר הפעם, כמו בעונה שעברה, ניצחון הבכורה יגיע במחזור השישי. קנדיל עכשיו, כדור לא מדויק, כמרה ראשון, הנה צ'יבוטה שיכול לבעוט לשער, כדור טוב! ואיזו הצלה שם של אסף צור, כדור מצוין של מביס צ'יבוטה, וזאת תהיה קרן ראשונה במשחק, צור הגיע כאן למשחק הזה, גם צ'יבוטה. טואני, בניסיון הראשון שנבלם, אני מצליח לנפק כאן עוד ניסיון, הפעם הוא מעלה את זה בשמאל, פושול עם זובס, והנה חוגי שבועט, עכשיו אבו חצרה! וואה, לאיפה בועט אבו חצרה? זו לא המטרה. קודם כל קומדיה של טעויות, ויש נוכחות ברחבה של בני יהודה, אז כבר קוראים דברים. מיד תבוא הגבה. חמד עלי קמרה כבר כבש אחד העונה, והכדור הזה עם בן ואבא שעולה גבוה, מבקש קרן ולא מקבל. אנחנו כבר בדקה ה-35, והנה דור חוגי לג'ורדן פושה. מה יעשה הצרפתי? בועט וזובס עם ההצלה הזו. זה מה שצריך לעשות ג'ורדן פושה, כך הוא צריך לקבל את הכדורים. כדור העומק ליונתן כהן! היה חסר לו הטאץ' והוא הגיע עם רגל שמאל אל הכדור. כדורי גובה לא עוברים את דן בורי, ודן בורי יש משחק טוב. לפחות במשימות ההגנתיות שלו היום הוא עובד, ובעוד אני מדבר, הכדור הזה עם ההזדמנות של חוגי! איזו החמצה! וזו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של הפועל רעננה. אמרתי, דן מורי לא טועה במשימות ההגנתיות, אבל מה קורה ביציאה להתקפה? פושה, לא בועט לשער. הכדור הזה של אבו חצר המצוין, פושה לחוץ. מה יש לרעננה עם הנקודה הזאת? משחקים בועטים כל הזמן באותה נקודה. וגם בועטים מאותה נקודה לאותה נקודה. כן. דובב גבאי מחכה לכדור. זו יכולה להיות ההזדמנות, כדור מסוכן, וזה מטר ליד העמוד, יש שם קרן. גורדנה הפעם הלך על שמאל, ומשהו במגמת המשחק כאן עובר שינוי. זו ההזדמנות של רעננה! מה אני אגיד לך? כשכדור כזה מגיע בתוך הרחבה לג'ורדן פושה, אני מצפה ממנו שהכדור לפחות יגיע למסגרת. שמאור גם חמצן, אז אני אומר, יש להם שוב בטח באותו... רגע, זו ההזדמנות לראשון! בעמוד! בני יהודה בהתקפה המסוכנת ביותר שלה, ויונתן כהן תפס את הראש, החזיק חזק, שקשק ימינה ושקשק שמאלה ולא האמין. סתיו פיניש, האם הוא איבד לשער, הוא מעדיף שלא, והוא נותן את זה לקנדי. הכדור הזה עולה לא רע, הנה הנגיחה ואסף צור לוקח שם גול עם הנגיחה הזו של, של ולסקיס, בוזגלו. בני יהודה עכשיו עם ההזדמנות שלה והכדור הזה לגורדנה. חוזז, בועט, צור עודף, ולסקיס! זה מה שצריך הליטאי, הדקה ה-91 מלקקת את הידיים מהכדור המדויק וממהלך החם של מתן חוזז. זה חג מתן חוזז, אבל זה שער של נריוס ולסקיס, שער כל כך מתוק שמספך את הפועל רעננה, ככל הנראה עם הפסד 50 ברציפות. בני יהודה, שניצחה במחזור הראשון של העונה את מכבי חיפה 2-0, חיכתה 4 מחזורים בכדי לנצח משער של נריוס ולסקיס, בתוספת הזמן, את הפועל רעננה שסופגת היום את הפסדה 50 ברציפות, וגם היא מסובכת בתחתית. בני יהודה לוקחת הערב אוויר, אומרת תודה לליטאי, ואני חושב שיוסי אבוקסיס עם המשחק החלש כאן הערב יוצא מאוד מחוייך ומרוצה בגלל התוצאה.